لكن للأسف لم يتغير الواقع الفلسطيني تحت الاحتلال سوى من الأسوأ. لكن داخلي كنت أؤمن أنه يجب أن أبدأ بعض التغيير حتى لو كان بسيط. انضميت إلى منتدى العائلة الثكلى الفلسطينية الإسرائيلية. ואני חשבתי לתומי שביבי אמר שאהב, היום זה היום של אחדות ואהבה, לא? ביבי, אמרת שזה יום של אחדות ואהבה. אז כנראה שהתומכים שלך כאן לא שמעו על זה. באותו בוקר באותו בוקר עלה צעיר פלסטיני ב-26 על קו 5 של דן בתל אביב, עטוף במעיל כבד בחומס אוויר. כעבור שתי תחנות, קצת אחרי כיכר דיזנגוף, הפעיל את מטען הנפץ של הגופו והרג 22 אנשים ונשים שהיו באוטובוס וביניהם תמר. תמר ספיר קרליבך, אחותי. שמי יובל ספיר, אני אח שכול מפעולת איבה של פלסטיני שרצח את אחותי תמר. תמר ואני חיינו יחד 24 שנים. צעירה ממני בכמעט שנה, גדלנו כמו תאומים. כשנרצחה, נלקחה ממני הנפש התאומה שלי. החברה הכי טובה, האדם הקרוב אליי ביותר. היחידה בעולם שהבינה אותי שידעה לעודד, לנזוף, לחזק, לכעוס, לאהוב אותי כמו שאני. החתונה שלה הייתה האירוע הכי משמח בחיי. רקדנו ושרנו ושמחנו וחשבנו על העתיד והחיים שלפנינו, החיים שלפניה עם יצחק בן זוגה. שנה אחרי החתונה ואיננה, עלתה בסערה, באש ובמרכבות ברזל. תמר, אני לא רק זוכר, תמר אני מרגיש משאיננה חור שחור נפער הצדיר, כמו מרכז גלקסיה שבולע את כל האור ומותיר רק חושך ותאום, כך החוסר של תמר מושך אותי אל העצב ואל הגעגוע, בלי שום קרן אור שחוזרת, חור שחור שתמיד נמצא שם. גם כשאני שוקע בלימודים במחקר האקדמי, גם כשאני מקים משפחה, אני קורא לביתי הגדולה בשמה. גם כשאני מגיע להישגים ולפסגות ולהצלחות, תמיד החור השחור הזה מתקבל ומאיים להחשיך את העולם. החור שנותר דרך הלכתה של תמר. אין בי שנאה, רק געגוע ועצב עמוק. ופחד גדול, שכמו שהחור שלי, גם לאחרים יכול להתעצב כזה. במעגל הדמים והאיבה שבין ישראלים פלסטינים. זה קל וטבעי לשנוא ולכעוס ולרצות נקמה, להזין שוב ושוב את מדורת הסכסוך. ואז עוד אבא שמאבד ילדה, ועוד אח שמאבד אחות, ועוד משפחה שכל עולמה
נחרב במחי מעשה.